היי חברים, כחלק מכל שיתופי הפעולה שאנחנו עושים כדי לאפשר לכם מגוון פתרונות בכל מה שקשור לתכנון הפיננסי שלנו, הגענו לנועה גל, שהיא מנכ"לית בחוכמה, השקעות ומשכנתאות, שהיא תספר לנו איך ניתן באמת לעבור את כל התקופה הלא פשוטה הזאת בכל מה שקשור לאשראי ארוך טווח. נועה. נעים מאוד, שמי נועה גל, ואני מאוד מאוד שמחה שבאת, כי למעשה אנחנו מתקלים בהרבה מאוד משקי בית שיש להם את הבעיה הזאת, אותה בעיה שאין גזירת גורל, הריבית עולה, ואז המדד עולה, ומה שקורה זה שכל הזמן המשכנתא שלנו הולכת ועולה, התשלומים שלנו על אשראי בכלל הולכים ועולים, גם בגלל יוקר המחיה, אז גם בסופר אנחנו משלמים יותר. אנחנו מגיעים למצב שבו התזרים שלנו הופך מחיובי לשלילי. ובתקופה הזאת שהריבית מאוד גבוהה, והמשק כפי שאנחנו רואים הולך לכיוונים כאלו שלמעשה כל הזמן הריבית עולה, המדדים עולים, יוקר המחיה עולה, ועוד ועוד מחירים עולים כל הזמן, אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו מרגישים שאנחנו מאבדים את השליטה שלנו. התפקיד שלנו באמצעות אותו אשראי ארוך טווח הוא לייצר מצב שבו אנחנו מחזירים את השליטה בחזרה לידיים שלנו. אפשר לעשות את זה. אז איך באמת אנחנו עושים את זה יותר אופרטיבי כדי לעזור ללקוחות שלנו לעבור את התקופה הזאת? מה שאנחנו עושים למעשה, אנחנו לא לוקחים עוד אשראי. הרי מה שקורה ברוב המקרים להרבה מאוד משקי בית, שהם רואים שלמעשה הם לא גומרים את החודש, הגיעו למצב שיש להם עוד ועוד התחייבויות. נורא קל היום לפנות לבנק, להגיד, אוקיי, אני באמת לקוח, אני עובד הרבה מאוד שנים, אותו מקום וכו' וזה, ואני רוצה כרגע הלוואה, שתעזור לי לעבור את התקופה הזאת. ומה שקורה זה שהבנק נותן הלוואה. הלוואה טובה, לפעמים אפילו בריבית מאוד טובה, הבנק כאילו מאוד קשוב לתקופה וכו', והוא דואג להוריד את הריבית ככל האפשר, ואפילו ליחידי סגולה נותנים הלוואות בריביות יחסית מאוד נמוכות של פריים פלוס 1.8, פריים פלוס 2, אוקיי? גם אלה אנחנו מכוונים את האפשרויות האלה שקשורות לאשראי ארוך טווח. כי למעשה בתקופה כזאת שבה הריבית גבוהה, יוקר המחיה עולה, המדדים עולים, אנחנו למעשה לוקחים את הפוקוס לתזרים המזומנים שלנו. ככל שנצליח לחיות בתזרים מזומנים חיובי, ככה נצליח למעשה לעבור את התקופה הזאת בשלום. ולכן מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את האשראי הקיים, אנחנו לא מוסיפים עוד אשראי. לא לוקחים עוד אשראי, לוקחים את האשראי הקיים ומחלקים אותו ומסדרים אותו מחדש. מסדרים אותו בצורה כזאת שתזרים המזומנים שלנו יהיה חיובי.